שלום חברים, כאן איתן קראוס, יועץ משכנתאות ויועץ נדל"ן, מתווך מקרקעין מורשה, מלווה משקיעים ומומחה לכל מה שקשור למחיר למשתכן, מחיר מטרה, בעצם פרויקט דירה בהנחה. היום כבר אין מחיר למשתכן, כמעט הכל מחיר מטרה. ביקשתם ממני סקירה על ההגרלות הקרובות, אז אני אעשה איזושהי סקירה קצרה, וביקשתם דגש על באר יעקב, החבר'ה בקבוצה השקטה, ואני עושה את זה כרגע. בואו נתחיל. אז קודם כל אנחנו רואים, אנחנו באתר ההגרלות, אתר ההרשמה, אנחנו רואים שיש כרגע 75 הגרלות פתוחות ביישובים שונים. בואו נתחיל לזכור. יש לנו פה את איקסל, שזה בעיקר במגזר הערבי, יישוב בעמק יזרעאל, יש לנו את אשקלון, כולם מכירים. יש לנו את באר יעקב, שתכף נדבר על באר יעקב. אנחנו רואים גם כאן את מספר הדירות בהגרלה, שימו לב. אנחנו רואים כאן גם את כמות הנרשמים עד היום, יש עוד שבועיים לסיום ההרשמה, אבל אנחנו יכולים לראות עכשיו כמה נרשמו. אנחנו רואים שבבאר יעקב סביב ה-35,000, באשקלון 13,000, באר שבע באזור ה-8,500 כזה בממוצע. אנחנו רואים שיש לנו הגרלה אחת בדימונה, אחת בטבריה, יש אפילו יבנה. אנחנו רואים שסתם לדוגמה, במעלות תרשיחא יש מעט מאוד נרשמים, אבל יש גם מעט מאוד דירות. נוף הגליל, יש לנו פה 4,500 נרשמים בשלוש הגרלות, עם לא מעט דירות, שימו לב. יש פה 500 דירות, פחות או יותר. נתניה, עכו, עפולה, לא בשכונת C1 כמובן, ששם כבר אין הגרלות מחיר למשתכן דירה בהנחה. אנחנו כן יכולים לראות שיש, נגיד, את אדיר כהן שבנה ב-C1, בונה עכשיו בעצם בשכונה הדרומית של עפולה. נעבור לעמוד הבא, נעלה למעלה. אנחנו רואים שיש עוד הגרלות בעפולה, פרויקטים די דומים, שימו לב, 44 דירות בכל פרויקט. 11,000 נרשמים, כמעט 12,000, לא מעט. פה יש לנו את המחיר למטר רבוע. המחיר הזה הוא ללא מע"מ וללא הצמדה, תכף אני אסביר איך מחשבים אותו בצורה מדויקת. קריית ביאליק, קריית גת, קריית עקרון, ועוד הגרלה מאוד מעניינת שיש אליה לא מעט נרשמים, אמנם פחות מבאר יעקב, היא רעננה. אגב, הסיבה שאני חושב שיש פחות נרשמים מרעננה מבאר יעקב, היא מן הסתם העלות למטר רבוע. האנשים כבר נגמר הכסף, מה שנקרא, בעיקר לאלה שאין להם דירה ראשונה, ויותר קל להם לקנות את הדירה בבאר יעקב מאשר ברעננה, למרות שההגרלה לכאורה יותר אטרקטיבית היא ברעננה. תכף אנחנו נבחן את זה. וזהו. עכשיו אני חוזר חזרה. רק רגע. לעמוד הראשון, ואני נכנס לבאר יעקב. אני אבחר הגרלה רנדומלית. קודם כל בואו נבחן רגע את המספרים. יש לנו פה 9 הגרלות, אוקיי? בסך הכל 844 דירות. יש לנו באזור ה-35,000 נרשמים, כמו שאמרנו, והמחיר הממוצע הוא באזור ה-15,000 קצת יותר. יש פה פרויקט גם ב-16,000. יש לא מעט דירות, אבל יש גם לא מעט נרשמים. עכשיו אני אבחר הגרלה רנדומלית, ניקח אולי את רמי שבירו כאן. מספר הגרלה 2651. אתם רואים דרך אגב, כל ההגרלות הן לחסרי דיור. יש לנו פה 52 דירות, כשהמחיר למטר רבוע, בואו ניכנס ונראה את הפרטים, הוא כמעט 15,000. קודם כל זה המיקום, שימו לב למיקום המדויק. אני אעשה זום אאוט, רואים? באר יעקב הישנה, שיכון המזרח, שכונת הרקפות בראשון לציון, וכאן בעצם יש לנו את באר יעקב. שימו לב למיקום. והמתחם נקרא מתחם ג'. ובואו נתחיל לזכור את ההגרלה הזאת.
אז ככה, מחיר מטרה זה סוג השיטת שיווק. יש לנו פה, סך הכל בפרויקט הספציפי הזה 103 דירות, ובערך חצי הם דירות לזכאים. אוקיי? כאשר יש כאן הקצאות. בני מקום, 10 דירות בתוך ה-52. לוחמי מילואים, 7 דירות. חיילי מילואים פעילים, 11 דירות. ומתוכן לנכי רתוק דירה אחת. אז מה שמשאיר אותנו עם 29 דירות שהם לבני מקום, לחיילי מילואים, לנכים. ובעצם יש לנו 23 דירות בלבד למי שהוא לא בן מקום או חייל מילואים או נכה רתוק. הלאה. כמו שאנחנו רואים, אפשר לראות כאן את מספר הנרשמים המדויק. שימו לב, יש 16 נרשמים לנכה רתוק, מה שמוריד את סיכויי הזכייה. בדרך כלל יש 2-3 נרשמים, לפעמים רק אחד. פה יש 16, שימו לב לרמות הביקוש. בני מקום, 455. עכשיו, בואו נלך רגע לחישוב למטר רבוע, שזה החלק הכי מעניין והכי מסובך. אבל הוא הרבה יותר פשוט ממה שנדמה לנו. שימו לב, המחיר למטר רבוע ללא מע"מ וללא הצמדה הוא כמעט 15,000 ש"ח. אוקיי? מה שאנחנו עושים, אנחנו קודם כל מוסיפים מע"מ. אני אראה לכם את זה בחישוב נפרד. אנחנו מוסיפים מע"מ, ועל המחיר למטר רבוע, כולל מע"מ, אנחנו עושים הנחה של 25%. זאת אומרת, מכפילים ב-0.75. במקביל, אנחנו עושים את אותו חישוב על המחיר המעודכן של הדירה. אוקיי? מחיר כיום, של 19,530 ש"ח למטר רבוע. שימו לב, הבדל לא קטן. אוקיי? הבדל של 25%. משמעותי מאוד. ובעצם אנחנו מורידים מהמחיר שיוצא בחישוב הדירה, תכף אני אסביר איך מחשבים, 500,000 ש"ח, ואנחנו רואים איפה ההנחה היא יותר קטנה. ושם זאת תהיה ההנחה שתתקבל בפועל. אלה יהיו מחירי הדירות. אוקיי? אני אראה לכם את זה בחישוב נפרד, באקסל, איך עושים את החישוב הזה, כמה עשויה לעלות דירה, נגיד דירת 4 חדרים, כזאת או אחרת. עכשיו, יש לנו מחיר למטר רבוע, בגדול, אנחנו מכפילים את המחיר למטר רבוע בגודל הדירה. אוקיי? איך מכפילים את זה בגודל הדירה? יש חלקים יחסיים. גודל הדירה בפועל, נגיד דירה של 100 מטר רבוע, ויש לנו חניות, יש לנו מרפסות, יש לנו מחסן, ושם אנחנו מחשבים חלק יחסי. חניות זה דווקא נחשב יותר, במרפסות ובמחסן פחות. אני אראה לכם את החישוב, אבל בואו נצא מנקודת הנחה שהחישוב במטר רבוע, כולל המרפסות, כולל הכל, כולל החישוב היחסי הוא 120 מטר רבוע. אז מה שעושים, מכפילים 120 כפול המחיר למטר רבוע כולל מע"מ, אוקיי? ומורידים 25%, או עושים את החישוב כאן, כמו בסעיף ב'. כמובן, אני אראה לכם הדגמה לעניין הזה. זהו, זה עד כאן הסקירה. אני חוזר עוד פעם למפה, שימו לב, זה המתחם, אתם יכולים לראות את זה כל מקום. אפשר לראות את כל ההגרלות בעצם, גם אלה שהיו, גם אלה שיהיו וגם אלה שעכשיו. וזהו, אם יש למישהו שאלות, אתם מוזמנים לשאול ואני אשמח לענות. כאמור, את החישוב אני אראה בנפרד. תודה ולהתראות.